אני מבקש כמובן להציג שניים מזוכי הפרס היום, את בסאם ארמין ואת רמי אלחנן, ולברך אותם ואת יעקב מנור על זכייתם. אני מכיר מקרוב מאוד את עבודתם המשותפת של רמי ובסאם בשנים האחרונות, מאות רבות של הרצאות משותפות בארץ ומאות נוספות ברחבי העולם. שניהם מתארים יחד, למי שעוד לא היה ולא שמע, בצורה סימטרית את מחוביו הנוראים של הסכסוך הישראלי-פלסטיני מהזווית האישית ביותר ומשני צידיו של המתרס. כל מי שנכח בהרצאה כזאת יודע היטב כמה היא מטלטלת כל שומע. לפחות בהרצאות בהם אני נכחתי לא נשארה עין יבשה. אנסה להגדיר ולייחד את הפעילות של בסאם ורמי שמזכה אותם בצדק רב בפרס החשוב על זה על שם ישעיהו ליבוביץ'. מה הופך את הצמד המופלא הזה לכל כך מעורר תקווה? אין ספק שהשכול שמחבר בין בסאם ורמי מעצים את קריאתם. האובדן הנוראי של סמדר, ביתם של נורי ורמי, ושל אביר, ביתם של סלווה ובסאם, תשלו המחיר האולטימטיבי על ידי שתי המשפחות, ארמין ואלחנן, שנמצאות כאן, משמש רמקול ומזמן מטבע הדברים יותר הקשבה. דווקא בימים אלה, בהם ההנהגה הישראלית משדרת את המסר המעוות שהשכול הישראלי כבד מזה הפלסטיני, כל כך חשוב להמחיש שאין הבדל בעוצמת השכול והכאב. כל מי ששמע את סיפורם של רמי ובסאם מבין שהכאב זה בשני הצדדים, ולכן כל כך חשוב שהסיפור המשותף הזה ימשיך להישמע בישראל ובפלסטין. אין ולא היה בעבר זמן חשוב יותר לומר שהכאב והשכול זהים, כאשר מנגד ניצבת תזה הפוכה שבעיניי אפילו מסוכנת. אני תקווה שהפרס על שם ליבוביץ' ייתן לסיפור של רמי ובסאם הכל כך אמיתי עוצמות נוספות. אבל יש כאן בנוסף שני נדבכים שלדעתי מעצימים עוד יותר את המסר. הראשון הוא הביחד, אויבים אחים. רמי ובסאם ניצו את כל המחיצות, המחסומים, החומות, והצליחו להתחמק מכל ההסתות והספינים הלאומניים. דווקא הם, שאמורים היו לסנוע יותר מכולנו, הפכו אחים וסוחרים יחד שכם אל שכם כנגד הזרם. הנדבך הנוסף הוא המאבק מול הקונסנסוס. רמי ובסאם אינם חותרים יחד כנגד הזרם בנהר מצוי, הם חותרים יחד נגד הזרם במעלה ההר, במעלה המפל, ועושים זאת תוך ניפוץ המוסכמות בשני צידי הסכסוך. קשה מאוד נפשית, חברתית, ולעיתים אפילו כלכלית, לשבור קונסנסוס. זה נשמע אולי פשוט וגם נאיבי, שנינו יחד נגד הקונסנסוס, אבל זה לא פשוט ולא נאיבי, בעיקר בימים בהם הקונסנסוס הוא כל כך פלגני, כל כך אלים פיזית ומילולית, ומלווה בהשלטת שנאה, הפחדה ופירוד, לעתים על ידי השלטון עצמו. אני מבקש להפליג רגע למקום אחר, ולערוך השוואה של הצמד רמי ובסאם, עם שני צמדים נוספים של לוחמי חירות שהכרתי למזלי הגדול אישית. רובכם יודעים קצת על עברי הדרום אפריקני. דרום אפריקה היא במידה רבה בית הספר שלי ליישוב סכסוכים. חיפשתי מקבילה דרום אפריקנית, חיפשתי את הצמדים שהכי הביכו את האפרטהייד והכי הפחידו אותו, פעילים שנאבקו יחד שכם אל שכם תוך שבירת כל המוסכמות ובסופו של דבר חוללו היסטוריה. ב-1961 קנו שני צעירים דרום אפריקנים, ארתור גולדרייך שאולי מוכר לחלק מהיושבים פה והרולד וולפי, את חוות ליליסדורף בריבוניה שביוהנסבורג עבור הנהגת המאבק באפרטהייד. הנהגה שבגלל צבע עורה לא יכלה לעשות זאת בעצמה.
החווה הפכה עד מהרה למקום המסתור וההיוועצות של הנהגת הקונגרס הלאומי האפריקני, ה-ANC, בראשותו של נלסון מנדלה. מנדלה גם נהג להשתמש בה כמקום המסתור שלו. ב-11 ביולי 1963 פשטה המשטרה הדרום אפריקנית על החווה ועצרה את כל מנהיגות המאבק שעמדה לדין בשל חתירה תחת אושיות השלטון. התביעה דרשה את הוצאתם להורג. אבל הצמד גולדרייך וולפי היכה שנית. הם שיחדו אחד מסוערי האפרטייד ויחד עם שני עצורים שחורים הצליחו להימלט מהכלא כשהם מביכים את ממשלת האפרטייד עד עמקי נשמתה. שניהם עשו את דרכם החוצה, וולפי לבריטניה, גולדרייך לישראל, והמשיכו להיאבק באפרטהייד מבחוץ. צמד דרום אפריקני נוסף ששחה נגד הזרם במעלה הנהר 25 שנה מאוחר יותר, היו ונזל סלאברט ואלכס בוריין. שני מנהיגים לבנים שנסו ב-1986 לדקר בירת סנגל לפגוש את מנהיגי הקונגרס הלאומי האפריקני. אפרטהייד נעלב והובך שוב עד עמקי נשמתו. הצמד סלאברט ובוריין שבר את החרם הטוטלי על המנהיגות השחורה, והפעם היה זה לתמיד. לאחר פגישת דקה כבר אי אפשר היה לעצור את הזרם. רמי ובסם, אתם בעיניי צמד היסטורי שכזה. בחיבור ביניכם יש עוצמה אדירה. בעבודת הקודש שלכם, אתם מציבים לשלטון הכיבוש מראה שהוא אינו מסוגל להתבונן בה. הכיבוש יצטרך לשנות מן היסוד את פרצופו כדי שיוכל להתבונן במראה הזאת בעתיד. בפני קהל השומעים אתם מציגים את סכסוך הדמים המתמשך בצורה האנושית ביותר, בעוד כדרך קבע הוא מוצג בפני הציבור רק דרך הפריזמה הלאומית שלא לומר הלאומנית. כשמדובר בישראל יותר מאי פעם בעבר, על סף 50 שנות כיבוש הגדה המערבית, התפתח כמעט קונסנסוס יהודי הפוך למשנתו של ישעיהו ליבוביץ', מצערנו. למרות שיש כיום יותר הערכה וההבנה לשאגתו של פרופסור ליבוביץ' בעניין הסכנה שבהתמשכות הכיבוש, יש במקביל הרגשה שאפשר להמשיך לחיות איתו ואפילו במידה מסוימת שאי אפשר בלעדיו. זו כיום תחושת רוב הציבור היהודי בישראל. בסם ורמי, אתם ראש החץ לממשיכי דרכו של פרופסור ליבוביץ'. אתם שוברי הקונסנסוס של ימינו. אתם מציגים לציבור בשני הצדדים, שמדובר בבני אדם, בבעלי משפחות, בבעלי רגשות. מה שניסה רזי ברקאי להגיד בכמה משפטים, אמרתם ואתם ממשיכים לומר באלפי שעות דיונים בארץ ובעולם. אתם אמנם הבוגדים והשתולים של היום, אבל בלעדיכם ובלי ההשראה שאתם מעניקים לכולנו, לא ניתן יהיה להבין שגם אצל האויב יש לב וכאב, ובלי שכולנו, הציבור הפלסטיני והישראלי, נבין זאת, לא יהיה סוף לכיבוש. שוב, רוצה לסיים, ברכות חמות לשלושת זוכי הפרס, בהצלחה לכם ולכולנו בהמשך המאבק. Thank you.